ורצון, ראית פעם? לא. לא, אז למה אתה שואל אותי דווקא על רצון? למה אתה לא שואל אותי על גמדים? אני לא יכול לראות אותו, לא מוחשי. שאני יכול להגיד, ראיתי. חוויתי אותו. זה משהו בשבילי. טוב, בואי בשביל הדיון, נניח שיש לך רצון. יש רצון, יש רצון. כן, הלאה, מה השאלה? לא בא לי לעבור איתו את כל המסלול, בא לי למסלול אחר. הלאה, יש רצון. מה השאלה? לא, אם יש רצון, נגמר. לא, אבל אתה רצה לשאול שאלה אחרת בהתחלה. אתה ניסי, התחלת את השאלה במקום אחר. התחלתי אם יש רצון או אין רצון. לא התחלת משם. אתה לא זוכר מה התחלת? נו, מאיפה הוא התחיל? אתה זוכר? הוא לא קשור עם אף אחד לא תוכל. לא, הוא התחיל בלמה יש רצון, מאיך הוא נוצר? למה יש רצון? מה, זאת הייתה השאלה שלך? אין, דבר אחי. זאת השאלה, איך בא שכחת מהשאלה? אוקיי, עכשיו, עכשיו השאלה שלי אליך, אתה איתנו? השאלה שלי אליו היא, את יודעת מאיפה בא הרצון? כן. מאיפה הוא בא? מהקיום. מאיפה בא הקיום? מהרצון. אה? הרצון בא מהקיום, ומאיפה בא הקיום? לא משנה, בקיצור את לא יודעת מאיפה בא הרצון, נכון? אני יודעת מאיפה בא הקיום. ומהרצון מאיפה בא? הקיום. והקיום מאיפה בא? זה אני לא יודעת. אז מאיפה בא הרצון? בסוף, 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 מאיפה הוא בא? את יודעת, בסוף מי שלח אותו? אני יודעת שהוא בא... אם עכשיו מישהו בא ברחוב עוצר אותך, אומר לי, אומר לך, את חייבת לי כסף. זאת אומרת, לא, מה פתאום, אני לא חייבת לך כסף. זאת אומרת, מה זאת אומרת, אבל תורה תראו ששם, הוא שלח אותי להגיד לך שאת חייבת כסף. אז את נותנת לו כסף? לא. זאת אומרת, אבל מי שלח אותו? נכון? הוא אומר לך, לא יודע מי שלח אותו, אבל הוא שלח אותי. זה מספיק טוב, זאת אומרת, עד שלא תגיד לי מי הראשון שאמר, אני לא חייבת. נכון, אז להגיד, מי שלח את הרצון לקיום ומי שלח את הקיום אני לא יודעת, אז זה לא אומר כלום, אז מי שלח את הרצון, מאיפה זה בא? כי זה כאילו זה סתם, זה כמו, מבינה? נגיד שאת נופלת ברחוב. אך, למה נפלתי? מישהו זרק עלייך אבן. אוקיי, את לא שואלת מי זרק את האבן? מי זרק את האבן? אם את לא יודעת מי זרק את האבן, אז את גם לא יודעת למה נפלת. את יכולה להגיד נפלתי כי זרקו לאבן, אבל למה זרקו לאבן? אז כאילו את לא באמת יודעת למה נפלת, כי את עוד לא יודעת למה זרקו עליך את האבן. נכון? בקיצור, השאלה למה יש רצון, איפה יש רצון, זו שאלה לא פתורה אצל כולם. נכון? עכשיו, השאלה שלי אליך, לצורך העניין, זה למה אתה שואל את השאלה? יש לי פה סוג של מהלך להראות לך. למה אתה שואל את השאלה? למה יש רצון? למה אתה שואל למה יש רצון? מה אכפת לך למה יש רצון? למה אתה לא שואל אותי למה יש יותר סינים מיהודים? למה אתה שואל אותך כאילו חסר שאלות? למה דווקא את השאלה הזאת? יכול להיות שאני שואל את השאלה הזאת, שאני מושפע מהסביבה שלי. שמה? מה שאני מדברת על הדבר הזה שנקרא רצון. רק על זה? בדרך כלל שאתה שואל מישהו, או אתה שואל את הסביבה שלי, מפגשים או כל מצב שאני נמצא פה, התשובה שתהיה, יש לי רצון, ואז הוא עלה בי, ואז אני יצרתי איקס. אבל לא מדברים על עוד נושאים, רק על המילה רצון, אין עוד מילים. רצון. יכולים לדבר על הרבה נושאים, אבל הראשון שמתייחס... אוקיי, בסדר זה. ולמה הסביבה שלך מדברת על הרצון כל כך הרבה? כנראה יש שם איזשהו חוסר, מחסור בתשובה... אם הסביבה שלך תלך על ארבע, אתה גם תלך על ארבע? יכול להיות שהייתי הולך על ארבע. מה אתה חושב? הייתי הולך על ארבע. החלפת או שהיית מחליף סביבה אחרת? אם היה לי אפשרות להחליף, הייתי מחליף, אבל ברגע שאני באותה סביבה שהולכת על ארבע, אני אמשיך ללכת על ארבע. אם אין לך סביבה... אין לי מה לשבור. איזה היגיון יכול להיות לבן אדם ששואל למה יש רצון? כן, למה? הוא אומר שאם הוא ידע מאיפה בא הרצון, זה יכול לשתות עליו. מה זה יכול לשחק עם הרצון שלו כדי שיהיה לו טוב? לשחק עם המציאות. זאת אומרת שהשאלה למה יש רצון או מאיפה בא הרצון היא בעצם צורה של שאלה אחרת, שמה השאלה? שהשאלה, שאני רוצה להיות אדון לחיים שלי, אדון לרצון שלי, אני רוצה לשלוט בדברים, אני רוצה להיות כמו אלוהים או כמו הבעל הבית. אם לא מתאים לי אז אני אחליף, שזה לא ישלוט בי. אז קודם כל, אתם הבנתם מה אומר? הסיבה של אדם שואל למה יש רצון, זה בגלל שהרצון מפריע לו איכשהו. אם הרצון היה מפריע לך, לא היית שואל למה יש רצון. מפריע לי. רגע, שנייה. דברים שלא מפריעים לך, אתה לא שואל למה הם קיימים. נכון. תבדוק, יש הרבה דברים שאתה לא יודע למה, ואתה לא שואל למה, לא נוגע אליי, לא נוגע לי.
לא נוגע. אתה מתקן שואלה מה אין לך שש אצבעות, כשאתה צריך להחזיק עם עוד אצבע משהו. למה אין לי שש אצבעות? כי בדיוק מפריע לך שש חמש. בעיקרון, יש הרבה תופעות בעולם שאתה לא שואל למה, אתה שואל למה יש רצון, כי הרצון איכשהו מפריע לך, הוא שולט בך, סוג של, או נראה לך שהוא שולט בך, אם טוב לך הורה זה בזכותו, בגללו, אתה שואל למה יש רצון. לכן, קודם כל, מי שרוצה לדעת למה יש רצון, במקום לשאול למה יש רצון, שישאל את עצמו למה אני שואל למה יש רצון, כי אני רוצה איכשהו לשלוט בו. אז במקום לשאול למה יש רצון, תשאל את עצמך איך לשלוט ברצון. אוקיי? עכשיו בוא נתקדם מפה. עכשיו, בהנחה שיבוא בן אדם וישאל את השאלה האמיתית. קודם כל שימו לב, לא לשאול שאלות סיבוביות. עכשיו, מאיפה בא הרצון? זה השאלות שהן לא המקוריות. השאלה המקורית היא, יש לי רצון שלפעמים הוא נגד רצוני, וזה עושה לי רע, איך אני נפטר מזה, או משהו כזה. זה המהות של השאלה. לשאול, נגיד, לפני מגיע הרצון, זה כמו, בעיניי, זה כמו לשאול מה התכלית. שאלות כאלה של... אבל גם מה אכפת לך מה התכלית? זה לא דבר, מה אכפת לך מה התכלית? אני ספציפית כי אני רוצה לדעת האמת. למה אתה רוצה לדעת האמת? למה אתה רוצה לדעת מה האמת? כי אם אני כבר פה, אני רוצה לדעת למה אני פה... מדהים, יכולת להגיד כי אם אני רוצה לדעת האמת, אז אני רוצה לדעת האמת. אבל זה לא תשובה, נכון? למה אתה רוצה לדעת האמת? אז למה אתה פה? היה אחד שאומר, אם אני כבר פה, אז אני לא רוצה לדעת מה האמת. כי זה האמת. מה? אז מה אם זה האמת? מה קשור? היה אחד שאמר, אם אני פה, אז אני כבר לא רוצה לדעת מה האמת. אמרו לו, למה אתה לא רוצה לדעת מה האמת? אמר, כי זה האמת. מה זה אומר המשפט הזה? הוא לא רוצה לדעת מה האמת? לא, למה שמישהו ירצה לדעת את האמת? באיזה סיבה? הרי בינינו, בלי שהוא ישמע. אם הוא רוצה לדעת האמת, הוא מזמן היה יודע אותה, אלא מה? הוא לא רוצה לדעת האמת, הוא רוצה דברים אחרים, והוא חושב שאם הוא יודע את האמת, זה ישרת אותו. ולכן עד עכשיו הוא עוד לא יודע את האמת. אבל מה שהוא מחפש מלכתחילה זה לא לדעת האמת, זה משהו אחר. לכן הוא גם עוד לא מצא את האמת. למה אתה רוצה לדעת האמת? אז מה אתה רוצה להגיד? שצריכה להיות לו סיבה בשביל לקבל את התוצאה של מה שהוא שואל? צריכה להיות לו סיבתיות למה? כן. לא בהכרח, הרצון הרי עולה בלי סיבתיות, הוא בא וקופץ לי. יפה, אני רוצה לעבור, אני רוצה לנסוע, רוצה לעשות משהו. מה הוא אומר? הוא אומר, הרצון זה מחויב. אבל מה ההוכחה שהוא לא מאמין למה שהוא אומר? כי אם הוא חושב שמה שהוא אומר זה נכון, הוא לא היה שואל למה זה ככה. אני אסביר עוד פעם, בן אדם אומר, הרצון עולה בי. אם אתה באמת בטוח שהוא עולה בך, אז כבר אין איזה משמעות, כאילו, אז זה מה יש, אתה רובוט וזהו, מה אתה רוצה? חוסר השלמה שלי עם זה. אבל איך אתה יכול לא להפיע? זה אומר חוסר השלמה, אבל אם אתה בודק את האמת, אם בן אדם בטוח במשהו ב-100% שזה ככה, הוא לא יכול לא לרצות את זה. בן אדם יכול לרצות, אני אסביר את זה עד שהבינו את זה. בן אדם רוצה לשנות המציאות, בשביל לרצות, בן אדם רע לו כשהוא רוצה לשנות המציאות. בן אדם יכול לרצות לשנות המציאות כשהוא חושב שיכולה להיות אפשרות אחרת. עד כאן זה נכון? נכון. יפה. עכשיו, בשביל שאתה תחשוב שחייבת להיות אפשרות אחרת, צריך לחשוב, צריך לדמיין אופציה נוספת. עכשיו, אם בן אדם אומר, אני רוצה לשלוט ברצון, מה שהבן אדם צריך לעשות זה כזה דבר. קודם כל, לשאול מאיפה בא הרצון זה שאלה מיותרת. שואל את עצמך, מה אתה רוצה? אתה רוצה שהמציאות תהיה כרצונך, אתה לא רוצה שתהיה נגד רצונך, זה מה שאתה רוצה. מה שבן אדם צריך לעשות כדי למצוא תשובה לשאלה הזאת, תקשיבו טוב, מי שרוצה לדעת מאיפה בא הרצון, למה הרצון וכו', מה שהוא צריך לעשות זה משהו מאוד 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 ספציפי. פשוט תיקח רצון אחד שיש לך, שאתה מרגיש רצון, לדוגמה אתה רוצה נגיד לשתות. סתם רוצה לשתות. אתה צריך לשאול את עצמך, למה אני רוצה לשתות? בדיוק כמו שדיברנו קודם על השערה, אל תחכה, ואני אומר, איך אני יכול עכשיו לשאול למה אני רוצה לשתות? אני אצמא, אני לא יכול להתרכז. אז מה הוא עושה? הוא הולך שותה, ואחרי שהוא שותה אומר, טוב, למה אני רוצה לשתות? לא, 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 אתה צריך תוך כדי שאתה צמא, תוך כדי אומר, למה אני רוצה לשתות עכשיו? למה? למה אני רוצה לשתות? רגע, תעצור. קודם כל, הבנת, כמו שדיברנו קודם, את הגג מתקנים בזמן הסופה, אותו דבר, אם אתה רוצה לדעת למה יש לך רצון, אתה צריך לשאול את זה על הרצון כשהוא שם. לא להגיד, טוב, בסדר, אני אמלא את הרצון, ואז אני אשאל, למה יש לי רצון? עוד הוא כבר לא שם.
אתה צריך, כשהרצון מופיע, לשאול את עצמך, לא אף אחד אחר, לשאול את עצמך, למה יש לי רצון, עכשיו. ואתה צריך לשאול את עצמך שאלה אחרת, גם לא למה יש לי רצון. מה אכפת לך למה יש לך רצון? אתה צריך לשאול שאלה אחרת, האם אני יכול, האם אני מחויב לרצות את זה? זאת השאלה. האם אני מחויב לרצות את זה, כן או לא? כי אם אתה לא מחויב לרצות את זה, אז גם לא אכפת לך למה יש רצון, כי אתה יכול להעיף אותו. אם נגיד נפלת לבור, אתה יכול לשאול למה נפלתי לבור, או אתה יכול לשאול איך אני יוצא מהבור, מה עדיף לשאול למה נפלתי, איך אני יוצא? איך אני יוצא? לא, בהנחה שאתה רוצה לצאת. איך אני יוצא? יפה, למה אתה שואל למה נפלתי, כי אתה רוצה שהוא לצאת, בסדר, איך יוצאים? מה שצריך לעשות פרקטית, פרקטית, לא סיפורים, פרקטית. ברגע שמתעורר בך דחף, רצון לעשות משהו, רצון לעשן, רצון לזה, לא יודע, משהו, רצון לקום מהכיסא, אתה יושב על הכיסא, פתאום בא לך רצון, קום. רצון, קום מהכיסא. אתה קם, אתה יושב במיטה בבוקר, יום שבת, אתה לא עושה כלום, אין לך עבודה, אין לך כלום, אתה קם, אתה מתעורר, אז יש לך רצון שאומר לך, קום, קום מהמיטה. אני אומר לך, למה אני רוצה עכשיו לקום? איזה סיבה? מה מניע אותי? עכשיו, להסתכל לתוך הרצון. עכשיו, אם אתה אומר, טוב, אני לא יכול אבל עכשיו לבדוק את זה, אני אלך, אני אקום. אני אתלבש, אני אלך לחבר'ה, ושם אני אשאל ביחד, למה יש רצון? למה כשקמתי, היה לי רצון? זה לא עובד, אתה צריך... מה שכחת? אתה צריך בזמן הרצון, תוך כדי שיש לך רצון, לשאול למה לי עכשיו יש רצון. לא למה יש רצון, למה לבני אדם יש רצון, למה לאנושות יש רצון, לא שאלות כלליות. לא למה לי יש רצון באופן כללי, לא, לא, למה עכשיו יש לי רצון? שאלה. עכשיו רגע, עכשיו, שנייה, עכשיו אתה צריך לשאול את עצמך, למה יש לי רצון עכשיו, להרגיש אותו, לחוש אותו, למה אני רוצה את זה? אני חייב לרצות את זה? אני חייב להיות מחויב ואני חייב עכשיו. בסוף, יש רק אחת משתי אפשרויות. יש שלוש אפשרויות. או שאתה לא יודע למה יש לך רצון, או שאתה יודע. אבל בהנחה שאתה הולך לסוף, יש שתי אפשרות. או שאתה אומר, אני חייב לרצות את זה, או שלא. אם אתה מגלה שאתה לא חייב לרצות את זה, פתרנו את הבעיה. אם אתה מגלה שאתה חייב לרצות את זה, גם פתרנו את הבעיה. זה הכל. השאלה פשוטה, אתה חייב לרצות את זה? כן או לא. אם לא, אין שאלה. אם כן, זה גם אין שאלה. זה הכל. עכשיו... אז למה לשאול את השאלה ולהתחילה? כדי שיהיה לך ברור אם אתה חייב או לא חייב. אתה צריך לקחת רצון. אם קמתי טוב, אם לא קמתי גם טוב. לא, אתה צריך לשאול את עצמך, האם אני חייב להקשיב לרצון שלי, כן או לא? אם התשובה היא לא... בכל מקרה זה רצון. גם אם אני קם, אם אני קם או לא קם, זה גם רצון. אתה, תקשיב, אם יש מישהו שהולך ברחוב ועושה משהו שלא קשור אליך, זה לא אכפת לך. רגע, זה מתחיל להיות קשור אליך, אכפת לך. עכשיו, אם יש רצון והוא לא קשור אליך, אכפת לך? אם יש איזה רצון משתובב בעולם, אחד קראו לו רצון משתובב בעולם. לא כפנה אליך. אבל מה קורה אם הוא פונה אליך ואומר לך, בוא איתי לבצע את המשימה. אתה אומר, רגע, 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 גם מה זה קשור אליי? עכשיו יש רצון קיים. למה הוא קיים? לא יודע, קיים, לא קיים, קיים, מה אכפת לך? אתה עכשיו, איפה מתחילה הבעיה? שהרצון בא אליך ואומר לך, בוא, קום איתי ביחד, בוא ביחד נבצע את הפעולה. אז אתה אומר, רגע, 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 למה יש רצון? מאיפה בא הרצון? מי הרצון? אבל מאיפה מתחילה הבעיה? לא מזה שהוא קיים, מזה שאתה מזדהה איתו. אתה צריך לשאול צריך שאלה אחת, האם אני חייב להזדהות איתו כן או לא? אם התשובה היא שאתה לא חייב להזדהות, אם אתה תגלה בתוכך, זה גם לא משנה מה אני אספר לך, אם אתה תגלה בתוכך שאתה לא חייב להקשיב לרצון, פתרנו את הבעיה, זה כבר לא משנה מה יגידו לך אחר כך, אתה יודע שאתה לא חייב להקשיב לרצון. אבל בכל זאת אתה עושה את הרצון. אתה עושה בכל זאת הרצון. אני עושה בכל זאת הרצון. תקשיב, אם תגלה, מישהו בא אליך ברחוב ואומר לך, תעזור לי. עכשיו, אתה לא חייב לעזור לו. אז בגלל שאתה לא חייב לעזור לו, אתה לא עוזר לו? אתה יכול לעזור לו, מי שאתה חייב לעזור לו, נכון? כי אתה רוצה לעזור לו, נכון? אם תגלה שאתה לא חייב להקשיב לרצון, אז יכול להיות שתקשיב לו, יכול להיות שלא תקשיב לו. אבל ברור לך שאתה לא חייב להקשיב לו. והחוסר הקשבה זה גם רצון הנימון. סבבה, אני מבין אותך. סבבה, אין בעיה, מה הוא אומר? הוא אומר, רגע, מה הוא אומר? הוא אומר, כן, אבל גם אם אני אגיד, אני לא רוצה להקשיב לרצון שלי, זה גם רצון. אבל רק שנייה. רגע, אין בעיה, רגע, רגע, שנייה, אין בעיה. אבל זה בעצם מוביל אותנו למצב שאומר שרצון זה מחויב. אין בעיה, אז תגיע למסקנה הפוכה, שב עם עצמך, אוקיי, הגעתי למסקנה, שגם אם אני אגיד, אני רוצה להישאר במיטה ולא לקום, זה גם נובע מרצון. אז תשאל את עצמך, ואני חייב להקשיב לרצון הזה? עכשיו, אם התשובה תהיה, אם התשובה שלך אם כשאתה אמיתי עם עצמך, תקשיב טוב טוב, אם כשאתה אמיתי עם עצמך,
כשאתה שואל את עצמך, האם אני באמת חייב להקשיב לרצונות שלי, כן או לא? אם התשובה תהיה, תקשיב, לא משנה מה תעשה, אתה בסוף תקשיב לרצון שלך, וזהו. אם זאת התשובה, אז גם, ואתה באמת שאלת, אתה באמת אומר, אני רוצה לדעת את האמת. וזאת הייתה התשובה, אז זאת התשובה, אז אין מה לעשות, יש לך רצונות, ככה זה וזהו, ואז אתה לא יכול גם לסבול מזה, כי זה מחויב שזה יהיה, אז אי אפשר להתנגד לזה. אז זה התנגש לי בהמשך הדרך של הקיום. ולמה אנשים לא מגיעים לתשובה הזאת? כי הם לא שואלים את השאלה הנכונה, כי הם שואלים כל מיני פילוסופיות ותיאוריות. כך, רצון ספציפי שמציק לך. כואב לך אגב, למה בן אדם שואל למה יש לי רצון? כי הרצון שלו לא מתאים למציאות, הוא מתנגש. כך, הרצון שמפריע לך. רצון ספציפי שמפריע לך. לדוגמה, מה נגיד אם הרצון מפריע לך, נגיד? מה לי מפריע? סתם, דוגמה. מפריע לי, אני יושב לידו עכשיו. מישהי נגיד רוצה אותך, מישהי אתה לא רוצה, מישהי אתה רוצה אותה, היא לא רוצה אותך. נניח. לא, למה, לא. מפריע לי שאין לי מספיק כסף. אוקיי. למה הוא רוצה כסף? כדי שכל בחורה שהוא ירצה, תרצה. לא, שהוא יוכל לבזבז. אני לא רוצה לבזבז את הזמן שלי בשביל לעבוד, בשביל זה בזבוז זמן. כן, אבל אז יפריע לך שמשעמם לך, נכון? אל תדאג, אני אמצא מה לעשות. מה לעשות? תמצא פרויקטים. טוב, זה לא משנה, בוא נתקדם. בן אדם אומר, מפריע לי שאין לי מספיק כסף. אוקיי, תקשיב טוב גם עכשיו. האם כרגע בשנייה הזאת אתה חווה מפריע לי שאין לי מספיק כסף? לא כל כך. מתי אתה חווה את זה? שאתה הולך ברחוב ואתה רואה בית שהוא לא שלך. או רכב שהוא לא שלך. או נגיד אתה רואה מטוס שהוא לא שלך. אתה אומר, למה אין לי מטוס פרטי? למה אני תמיד טס על חשבון בטיסות רגילות? למה לא במטוס פרטי? דקה 90. אם עכשיו זה לא עניין של כסף, זה רק של חשק. בוא נטוס את תאילנד. יש שם שבוע, נחזור. אחר כך נטוס מקום אחר, אני יודע. נכון. מה אכפת לי איפה אני יודע? בוא נראה משהו אחר מפה. נכון. יפה, הנה, אבל תאמת. רגע, תקשיבו, אבל תראו. הוא אומר את האמת? כן, כן. תסתכל עליו טוב מה שהוא אמר. הוא אומר את האמת? אמרת האמת. אמת חלקית, בוא נתקדם. בוא נתקדם, תקשיבו טוב טוב למה שזה. אם אתה נגיד, רואה משהו שמעורר בך את החוויה שרע לך כי אין לך מספיק כסף, אוקיי? זה כאילו אתה נמצא בזמן הסופה, במטאפורה אתה בסופה, ואז אתה אומר רע לך, ואז מה שאתה עושה אתה כאילו בורח מזה. אתה כאילו לא מסתכל על זה, ואתה כאילו ממשיך את החיים כרגיל, הכל בסדר, ואז אתה תגיד, למה יש לי רצון? לא טוב. אתה צריך, כשאתה חווה, אתה חווה, וואלה, רע לי שאין לי כסף, נגיד, לא לברוח מהמחשבה הזאת. כאילו, נגיד, תן דוגמה, בוא נגיד נתאר סיטואציה, נגיד שאתה, מה קורה, נגיד שמורים בך את המחשבה הזאת, נגיד, תן דוגמה. דוגמה שפתאום אני רואה כל אחד קנה בית ולי אין בית. אני רוצה שיהיה לי בית, הפינה שלי, עם הפוך שלי, עם המידע שלי, עם המזל שלי. לא, מתי, תן דוגמה, דוגמה. תן דוגמה בבקשה, תן סיטואציה ספציפית, אומר, נגיד כשאני רואה X, מתעורר בי ה... היום הלכתי לאיזה דירה, עשו איזה שהוא תיקון, ראיתי זוג, מה זה נחמד. האישה בעמיתה כאותי צעירה, והוא אומר, אני אומר לעצמי, וואלה, איזה מתאימה לי, מה לי, בת זוג? יאנו, רואה בי צורך. השאלה הגענו. מה שאתה צריך לעשות, ואז מה עשית? והמשכת לעבודה. שלחתי לעבודה. מה שאתה צריך לעשות ברגע שמתעורר בך רצון, חבל, נגיד שאין לי כסף, הורה לי שאין לי כסף, אתה צריך לעצור שם. בסיטואציה להסתכל על מה שאתה רוצה ולהגיד למה אני חייב לרצות את הכסף הזה כן או לא. שרג, רגע, בלי משחקים. ואתה צריך לשאול את השאלה הזאת עד הסוף. מה זה אומר עד הסוף? עד שאתה תהיה בטוח שאתה יודע את התשובה לעצמך. שאתה יודע את התשובה לעצמך, שלא משנה מה אני אומר לך, אתה יודע את התשובה. ואז אם התשובה תהיה כן, אני חייב לרצות את הכסף, זהו, זה מה יש. אם התשובה תהיה לו, אני לא חייב לרצות את הכסף, אז כל פעם שעבור לך אני רוצה כסף, תגיד כן, אבל לא באמת חייב לרצות את זה. לא, זה מה שנים, אני לא חייב. אז איך יכול להיות שרע לך מזה שאין לך? רגע, רגע, אתה באמת חווה שאתה לא חייב לרצות את הכסף? אני לא חייב כלום. לא, בתפיסה שלי, במה שאני... בחוויה? בחוויה שלי. אוקיי. אני לא צריך כלום. אבל לפעמים זה בא, ואני... תלוי כמה אני הולך עם זה לפה, לפה, לכאן או לכאן. אתה לא חווה את זה. המחסור שלו בשאלה חסרת אינפורמציה, שאני רוצה כסף עכשיו, אם היה לו את כל התפריט של מה זה כסף, למה טוב, למה רע, והתפריט המלא שלו, מה אתה אומר לו לפרוט, הוא לא היה גם עולה בו החשק או הסיטואציה לרצות משהו. אבל בגלל שאנחנו לוקים בחסר בחוסר אינפורמציה... מי זה אנחנו? אני, חסר לי את האינפורמציה,
לדחפים שעולים בי, ואז אם אני פורט אותם, אז יכול להיות שאני מטר עליהם, יכול להיות שאני אכתם עד הסוף. אבל... אתה שאלת אותי מאיפה בא הרצון, נכון? במקום לשאול אותי מאיפה בא הרצון, אתה צריך לשאול את עצמך מאיפה בא הרצון. אבל למה אתה לא מוצא את התשובה מאיפה בא הרצון? כי אתה שואל את השאלה מאיפה בא הרצון אחרי שאין רצון. כאילו אתה צריך לשאול את עצמך מאיפה בא הרצון שלי כרגע ל-X. אתה צריך להיות בסיטואציה שאתה רוצה משהו, לא, הוא עזוב אותי ממנו, אתה צריך על עצמך. דרך השאלה שלו. דרך הבחירה שלו, אני עניתי לעצמי מה חסר בי שעולה בי הרצון כאילו. אם היה לי פירוק של הדבר, תקשיב לי, היישום של הדבר. כשעולה בך שאלה, למה יש לי רצון, יש רק שתי אפשרויות. או שאתה חייב להזדהות עם הרצון, או שלא. נכון? או שמה יכול להיות אפשרות שלישית, דרך אגב? לא. לא אכפת, זה לא חייב. כן, לא, ונטרל. בכל סיבוב זה כך. איזה עוד אפשרות יש? כן, לא. שאולי אין הבדל בין חייב ללא חייב. אולי בכלל מחוץ לשכל אין הבדל בין יש לאין, בכלל אז אין שאלה. בוא נניח בשכל. בשכל או שאתה חייב להקשיב לרצון, או שלא. זה רק שתי אפשרויות, אדוני. או שאתה חייב, או שאתה לא חייב. אין עוד אפשרות שלישית. אתה צריך בתוכך, כשיש לך רצון, להגיד, האם אני חייב לרצות את זה? כן או לא? אם התשובה היא לא, גמרנו את המשחק. אתה לא חייב, סע לשלום, אתה רוצה. עכשיו, אחרי שאתה לא חייב, אתה רוצה? תעשה, לא רוצה, תעשה, זהו. עכשיו, אם אתה אומר, כן, אני חייב, גם אין שאלה, אדוני, אתה חייב, סהלה, אין פה מה לדון, אתה חייב. אז למה לא תסגור את זה במצב שרצון... כי אתה לא בטוח שהוא מחויב. האם אני אקח אותו ואמץ אותו כמחויב? אין לאמץ אותו כמחויב, אתה צריך לראות מה האמת. אבל יש הרבה דברים, דוגמא ש... רגע, גם אם אתה לא עושה זה גם רצון. אז מה ההבדל בין... בסוף אני עושה רצון. אתה חושב שהרצון מחויב? כן. ב-100% אתה בטוח בזה? ברגע, כן. מה זה כרגע? כרגע, כן. אולי עוד שעה אתה מה נשתנה. אני אבין אחרת. כי אם אתה בטוח ב-100% במחויב... אתה חושב... יש משהו קבוע? הרצון? קבוע. קבוע. לא משתנה. לא משתנה. אבל זה שאתה חייב... צריך לי לדעת, ופתאום... אבל זה שאתה חייב להקשיב לו זה קבוע. הקשבה כן קבועה. זה קבוע. נכון. אתה לא יכול להתנגד לרצון אף פעם. זה מחויב. אתה לא יכול להתנגד לו אף פעם. אני יודע שאני לא יכול להתנגד לו אף פעם, ובכל זאת אני עושה אותו. לא, אתה לא בכל זאת. גם ההתנגדות שלי זה סוג של רצון, אז מה? אני אומר כזה דבר, אם היית בטוח שאין לך אפשרות להתנגד לרצון, פשוט היית כמו עבד שמקבל, כמו רובוט, שאומרים לו ועושה, עוד היית קם בבוקר, מה אני רוצה אני עושה, מה אני לא רוצה אני לא עושה, וזהו, ואין יותר מה לדון בכלל, לרצון, מאיפה הוא בא, מה, מי זה מה הוא בא, אני לא יכול להיפטר ממנו, מה אכפת לי מאיפה הוא בא, אני להיפטר ממנו לא יכול. אני להקשיב לא חייב, להיפטר ממנו לא יכול, לכן לא משנה לי מאיפה הוא בא, איך הוא בא. אם אתה יודע שאתה חייב להקשיב לרצון, ושאין לך שום אפשרות לא להקשיב לו, מה זה משנה מאיפה הוא בא, מאיפה הוא הולך, מי שלח אותו, מה הוא עשוי, מה זה משנה, זה שאלות פילוסופיות. אתה חייב להקשיב לו וזהו. עכשיו, אז מישהו יתחכם, יגיד כן, אולי אני חייב להקשיב לו, אבל אני יכול להרגיש מזה פחות רע. אז אותו דבר, אז תשאל אותו שאלה, שיש לך רצון שעושה לך רע, האם אני חייב להרגיש מזה רע, כן או לא? כן או לא, חייב להרגיש מזה רע, כן או לא. אם לא, אין שאלה, אתה לא חייב להרגיש רע, ואם כן, אז גם אין שאלה, אז מה אכפת לך כל הפלפולים, מאיפה הוא בא, מי יצר אותו? יכול להיות עוד תשובה, שיכול להיות שאתה תרגיש מזה רע או טוב, אבל זה תלוי בכמה אתה תאמן את המוח שלך. בסוף, אתה יכול לשלוט ברצון או לא יכול לשלוט? זה עניין של מאמץ, ואז המוח שלך... אוקיי, ואתה יכול לשלוט במאמץ? אז אתה יכול לשלוט בו. אז למה זה לא? זה לא תלוי ברמת, זה תלוי בך בסוף. נכון, תלוי ברמת שלי. ואתה יכול להחליט אם אתה רוצה להתאמץ או לא? כן. אוקיי, אז בסוף זה תלוי בך. נכון, אז גם אז מה השאלה? אני חושב על זה שכאילו, המוח כאילו מוצא תרגיל, הוא אומר, טוב, אתה יכול לשלוט ברצון, אבל אתה צריך לעשות עבודה מאוד קשה לזה. אז מה, אבל אתה יכול לשלוט בעבודה גם כן. נכון. נו, אז מה הבעיה? שאתה לא רוצה, כי... אבל אתה שולט בזה. אבל אתה שולט בזה, לא? נכון. נו? אבל אני לא רוצה לעשות את כל העבודה הזאת. אבל אמרת כאילו שאתה שולט בזה. נכון, אבל זו עבודה כל כך... ומי החליט אם תעשה את העבודה הזאת או לא? נכון. אז תחליט שאתה עושה. יש משהו שיכול למנוע ממך להחליט שאתה עושה את העבודה. נכון. אז גמר, אז תעשה.
יש משהו שיכול להקשות עליך, יש משהו שיכול להקשות עליך אם אתה עושה את העבודה הקשה? כן. יפה. והאם אתה, ואם זה הקשה עליך, זה משפיע עליך? כן. אז זה כן משפיע עליך. אתה יכול לשלוט בזה, לנטרל את זה אם אתה רוצה, את ההשפעה? כן. אז במי זה תלוי בסוף, בסוף, בסוף? תלוי בי, נכון. אבל נגיד, וזו עבודה כזאת שתיקח לי שנים להגיע לזה. אז כאילו המוח אומר... הנה, עכשיו התחכמות אחרת. הוא אומר, אין בעיה, זה לא תלוי בי, אבל זה לא תלוי בי רק אם אני אעשה 1, 2, 3, ואז זה לא יהיה תלוי בי, ועד שאני עושה את זה, זה תלוי בי. גם אז אין בעיה. למה? כי אם אתה אומר בשעתיים הקרובות אני חייב להקשיב לרצון, אז זה מה יש, אין מה לעשות. ובינתיים תעשה, שיגמר, לא תהיה חייב, לא תהיה חייב. זה מחויב. אם אתה אומר אין, עד שאני, אם אני לא משקיע כזאת, כזה מאמץ, חייב שיהיה לי רצון, אז גם אין מה לעשות. ואם אתה לא רוצה את הרצון, אתה אומר, לא, לא רוצה, אתה לא רוצה, תשקיע את המאמץ, תיפטר ממנו, ולא לך רצון. אבל זה לא שחור לבן. וזה שחור לבן. עכשיו, למה בן אדם אומר זה לא שחור לבן? כי הוא עוד לא מצא לא את השחור ולא את הלבן, הוא לא רוצה לקחת אחריות, אז הוא אומר, זה לא שחור לבן, זה פה, זה שם. את מי זה דופק אותו? אותו. את זה שאמר, זה לא שחור לבן. עכשיו, האם הוא בטוח שזה לא שחור לבן? אם הוא היה בטוח שזה לא שחור לבן, הוא גם לא היה שואל האם זה שחור או לבן. אם אתה בטוח שזה לא שחור או לבן... ומי זה ששאל את השחור ולבן? אני עכשיו שואל. אם בן אדם היה בטוח... שנייה רגע. אם בן אדם היה בטוח שזה לא שחור או לבן, אז אין טעם גם כל הזמן לחפור. תגיד לי, אני חייב, אני לא חייב, אני כן חייב. זה לא שחור או לבן. בוא נסגור את הנושא וזהו. עכשיו, זאת אומרת, שאם בן אדם ממשיך לחפור, רגע, אני חייב, אני לא חייב, אני כן חייב, איפה זה בא, מי יצר? אז זאת אומרת שהוא לא חושב שזה לא שחור או לבן. כי אם זה לא שחור או לבן, אז אין טעם לשאול. אני לא חייב. אתה הבנת אותי? בגדול. מה, לא, בקטן, אתה צריך להסביר. מה הבנת? כמה אני אסביר. מה הבנת? לדוגמה. לא, אל תתן דוגמה. לא, לא, אני אתן. מה הבנת אותי? עכשיו לדוגמה, עכשיו אני עכשיו לדוגמה, יש איזה מישהי שאני רוצה להתחיל איתה, נכון? אני לא חייב להתחיל איתה. אבל עדיין, יש בי איזה משהו שאומר לי, תקשיב. איך אני לא חייב, אבל נחמד לי מידע שלי. אני לא חייב שיהיה לי כסף, אבל מאוד נחמד לי, מי יהיה לי. תקשיב. אני מסביר עוד פעם, בן אדם שבטוח שזה לא שחור או לבן, גם לא מחפש יותר, כי אין טעם לחפש. אם אתה יודע שבכל מקרה לא תמצא, אתה גם מפסיק לחפש. אם אתה מחפש, זה מה שאתה חושב שאולי תמצא. אם אתה חושב שאולי תמצא, אז תמצא. תחליט, מחויב או לא מחויב, זה הכל. אם אתה אומר, אין אפשרות למצוא, אז תפסיק לחפש. חבל לחפש אם אין אפשרות למצוא. תחליט. יש אפשרות למצוא, אין אפשרות למצוא, אם אין אפשרות, תפסיק לחפש, אם יש אפשרות, תמצא את התשובה. אבל אם התשובה לשאלה הזאת, זה נכון הכל. אתה בטוח שתיקח את כל החיים? לא. אז תחפש. אז תיקח את כל החיים. איך אתה יודע? אז תיקח את כל החיים. יש מצב שתיקח את כל החיים. הוא אומר לך, גם שדקה יכול לקחת לך. זה לא שם, אנחנו פה. יש לי בעיות. אתה התרלת. או שצריך ואם זה ייקח כל החיים, אז ייקח כל החיים. הרי בכל מקרה אתה צריך בכל מקרה כל החיים להקשיב לרצון, נכון? אז מאיפה אתה ממהר? אז אתה אומר, בסדר, אבל יש לי, אני בכל אומרים לך, נגיד, אתה בכלא לנצח. אז אתה לא מוגבל, תתחיל לחפש איך לצאת, לאיפה אתה, מה, אתה מפספס משהו? בכל מקרה נשאר פה. ואם ייקח לי כל החיים להבין איך יוצאים מפה, בסדר, למה יש לך משהו אחר? בשורה התחתונה, בן אדם שרוצה להבין את הרצון, אני חוזר, זה בדיוק מה שדיברנו בהתחלה, צריך, תוך כדי שיש לו רצון, כשהוא ממש מרגיש את הרצון, ממש הוא מרגיש רע מהרצון, כי אתה לא נלחם ברצון טוב, נלחם ברצון רע. כשממש רע לך מהרצון, למה רע לי מהרצון? למה אני רוצה את זה? למה אני לא רוצה את המציאות? כך לדוגמה נגיד שמגרד איתך הרגל, ואל תגרד את הרגל. ותשאל את עצמך, למה אני רוצה לגרד את הרגל? למה רע לי? למה התחושה הזאת רע לי? למה אני לא רוצה את התחושה הזאת? ובסוף יש רק שתי אפשרויות. או, אין מה לעשות, אני חייב להקשיב לזה, ואז סיימנו אותה, ואז גמרנו, אין, אתה חייב להקשיב לזה, בטוח שאתה חייב להקשיב לזה. אם כן, אז גמרנו, אין כבר יותר מה לדבר, אתה חייב, תקשיב, עכשיו אתה מקשיב מה הרצון אומר, אתה עושה וזהו. ואם לא, אתה לא חייב להקשיב לזה, גם אם אתה תקשיב לזה, אם אתה רוצה תקשיב, לא רוצה, אל תקשיב, זהו. אבל מאיפה נוצרת הבעיה? שבן אדם ברגע שמגרדת לרגל, הוא מגרד את הרגל, ואחר כך הוא שואל, למה אני מגרדת לי הרגל, אני רוצה לגרד אותה? לא, לא. תוך כדי שהיא מגרדת ואתה רוצה לגרד, אז תשאל, למה אני עכשיו לא רוצה שתגרד לי הרגל? למה? עכשיו תשאל את זה. זה לא קשור לסיטואציה שנמצא בה?
לא יהיה קשור לסיטואציה שאני נמצא בה, דוגמה... זה לא משנה למה זה קשור, אתה יכול להתנגד לזה או לא? אדוני, אתה יכול להתנגד לזה, אתה יכול להתנגד לזה או לא? כן או לא? אם כן, אין שאלה, אם לא גם אין שאלה. אז אני מחזק את זה, אני אוכל להתנגד לזה ולהתעמת עם זה, במידה ואין לי אפשרות אחרת. וכרגע, יש לך אפשרות, ואתה יכול לשלוט... כן, אני אוהב שחופשיות, אז אני אגרד, אבל אני אוהב שחופשיות. לא, השאלה... אתה לא יכול לגרד, זה מה יש. השאלה אם אתה חייב להקשיב לרצון מלכתחילה או לא. בלי שאין להם שאלה. לא חייב. לא חייב. ודווקא זה עוזר. אם אתה בטעה? דווקא זה עוזר. לפעמים אתה חושב למה אני לא צריך לגרד, וככה זה עובר. למה? זה דרך אגב ניסוי די פשוט, הניסוי הזה. פשוט נגיד שאתה רוצה לגרד את היד, רוצה את זה, אל תגרד, תראה. תנסה להרגיש את זה, למה אני רוצה לגרד את הרגל, למה? תבדוק, מאיפה זה בא הרצון הזה, למה? אני חייב, לא חייב, מחויב, אפשרי. ומה זה בכלל? חייב או להקשיב לזה או לא, לא זה, חייב או לא. אם אתה בטוח שלא חייב, אז גמרנו, אז אף אחד לא יכול להיים עליך יותר בכלום. זאת אומרת, גם ישרפו אותי באש, אני לא חייב להגיד שזה כואב. נכון? למה? כי מבחינתך גירות כאילו זה... מה? כי מבחינתך... בתפיסה שלך כאילו גירות זה כאילו דבר רע? כן, אחרת למה אתה מגרד את הרגל? את גרד. אז אתה יכול לשכנע אותך שגירות זה בעצם לא לשכנע את עצמך. שגירות הוא לא דבר רע. המטרה היא לא לשכנע אותך בכלום, המטרה היא לברר האם אתה חייב להקשיב לרצון כאן או לא. לא, להסתכל על זה ולבדוק את זה. לראות אם גירות באמת זה משהו שמחייב אותך לגרד. אבל אני אומר יותר לעומק. כשיש לך רצון שאתה לא מצליח להתנגד לו, זה הזמן להתנגד לו ולראות אם אתה יכול להתנגד לו או לא. ואז אתה יודע מה אתה שווה באמת. נגיד שאתה רב עם אנשים, אבל אתה רב רק עם אלה שאתה יכול לנצח אותם בקלות. ויש איזה מישהו שאומר לך, בוא תריב איתו, אתה אומר, עזוב, מחר אני צריך להתאמן. לא, עזוב. אתה אומר שאתה חושב שאתה אלוהים, אתה חושב שאתה שולט בגורלך. בוא נראה אותך נלחם באיזה רצון שאתה לא יכול להילחם בו. כי מספיק שיש רצון אחד ששולט בך ואתה לא יכול לשלוט בו, אז אתה כבר לא חופשי. יש מישהו שמעליך.